עמי ותמי ביחד. לא תמיד היה ביחד. היה גם הרבה לבד, הרבה מדי לבד. תמי בכתה. עמי בכה. שניהם בכו, כל אחד בפינה שלו. היום, כשהם ביחד, דבר אחד רק נשאר להם לריב עליו, להתווכח. מי מהם סבל יותר בתקופת השידוכים שלו, בתקופת הלבד? תמי מספרת. השדכנית אמרה לתמי שהבחור נראה ממש טוב, שיש לו בלורית. בלורית עושה את זה לתמי. אתם יודעים, כל אחד יש לו דברים אחרים שעושים לו את זה לגיטימי. קבעו, נפגשו. ובמקום בלורית היה שם הלוואה וחיסכון, קצת לא נעים להגיד, קצת מכאן, קצת משם. לא משהו נורא כשלעצמו, אבל את הבלורית הוא שכח בבית. נכון שמצד הבלורית כשלעצמה זה לא אמור לשנות, מה שאמור להיות חשוב זה הרוחניות, עבודת המידות, אבל תמי אתם יודעים לא במדרגה הזאת עדיין, והאכזבה היא אכזבה. בבירור שנעשה אחר כך, הודע הבחור שאת התמונה ששלח לשדכנית צילמו לפני 20 שנה כשעוד הייתה לו בלורית. כשתמי יוצאת עם בחור מביחד, היא בטוחה שמה שמספרת השדכנית על המראה של הבחור הוא נכון, כי השדכנית רואה תמונה עדכנית של הבחור. כי בביחד מקפידים שהמועמד יבוא בעצמו ויצטלם. כי בביחד שם המשחק הוא אמינות. וטוב שכך.